שלום, אנחנו כעת מצלמים את המאחורי הקלעים של... של כלב אפס. למה אתה תמיד חייב להיכנס? כל דבר שאני עושה. אני מתנצל, חשבתי שזה יהיה מצחיק. טוב, בוא ננסה להתנהג טבעי. ככה אנחנו כאילו בדרך כלל, כשאנחנו עובדים. לא, זה לא רע. זה כן נכון, ככה. ממש לא. אני כן, אני צוחק תמיד, אני מנסה דברים, אני כיף, אני בחור כיפי. אתה לא. וואו. ככה אני כשאנחנו עובדים בדרך כלל. כן, אני, כל דבר שיוצא מצחיק זה בזכותי, ודברים שרוצים, שאתה רוצה לבכות זה בגלל טוב. איזה בדקת. כן, אני לא רואה פוטאג'. תן לי את זה כאן. יא, קוסמה! לא, תן, אללה קוסמה, פסיק, אני כלב. אללה קוסמה, אני כלב! מה זה, מה יש פה? יא אללה, למה לא מסדרים לי סולם לכל מקום שאני רוצה להגיע אליו? מה קורה פה? מה זה? מה זה? מה נעשה? מה נעשה? או! כן, תיגע בי! תיגע בי! זה נעים לי! אני אוהב! די, אל תיגע בי! יו, איכס! איך? כל החיידקי בן אנוש המטונפים שלך! תן שוב? נו! נו כבר! נו! יא אללה! תביא, תביא! מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? יש סיגו שלא הקלטתי כלום עד אחר? כלום, הכל הלך. זה הלך, זה לא היה אף פעם. מה זה, מה יש פה? סן מגבוה! תראה איך אני עולה, תראה, תביא לי אוכל! יואו, אני רוצה אוכל! אוכל בפה שלי, אוכל בפה שלך! מה, אתה עושה לי טיזינג עם האוכל? תביא את האוכל! איפה האוכל? מדינת משטרה! תעשה אם כבר רוצה לצאת לטיול! שים את הטיול! Ha ha ha!